כן, זה כאילו כזה. תודה ועל העידוד, תודה. מה זה? קר, אתם פשוט לא מבינים קר, עד שלא תרגישו אותו. אתם לא תבינו, אתם לא תבינו. תראו אותנו אחר כך בסרטונים, תחשבו שאנחנו עושים את הכל, קר לנו. מה זה אבל העורף שלי? את כאילו... אני ככה ברגע שלי. לפני שהוא שוקע שמע ישראל אלוהי אתה הכל יכול נתת לי את חיי נתת לי הכל בעיניי דמעה הלב בוכה בשקט וכשהלב שותק הנשמה זועקת שמע ישראל אלוהי עכשיו אני לבד חזק אותי אלוהי עושה שלא אבחר הכאב גדול ואין לאן לברוח עושה שיגמר כי לא נותר בי כוח כשהלב בוכה הזמן עומד מלכת האדם רואה את כל חייו פתאום אל הלא נודע הוא לא רוצה ללכת לאלוהיו קורא על סף תהום שמע ישראל אלוהי אתה הכל יכול נתת לי את חיי נתת לי הכל בעיניי דמעה הלב בוכה בשקט וכשהלב שותק הנשמה זועקת שמע ישראל אלוהי עכשיו אני לבד חזק אותי אלוהי עושה שלא אבחר הכאב גדול ואין לאן לברוח עושה שיגמר כי לא נותר בי כוח לחוגי מה קורה נשמה שלי? בא לי להקיא. למה? מה אכלת היום? אני היום אכלתי מרק וזהו. מה, לא אכלת חצץ היום? לא, גם את זה לא אכלתי. מרוב שאני רעבה עכשיו, היה מה זה טעים? אני יכולה לטרוף אותך. לטרוף! מה קורה חלי? חלי, רק חלי אוכלת. חלי אוכלת הכי טוב פה. תביאו לי קולה. חלי התחלתי. אנחנו נמצאים במחנה בירקנאו. זה אושוויץ מספר 2. אמרתי שאת מחנה בירקנאו הקימו ב-41 בעקבות מבצע ברברוסה, כאשר התחילו המסות הגדולות של שבויי מלחמה באנגליה, ולאחר מכן ב-42 בעקבות ועידת באנגליה הפתרון הסופי אושוויץ נכנס לפעולה והתחילו להגיע משלוחים מרחבי אירופה להשמדה בבירקנאו. בעצם בסוף 43, אחרי שעשו באושוויץ את הניסויים עם הציקלון את השמיים מחומם ואפרת עננה חוק לי והרוחה את השמיים מחומם ואפרת עננה חוק לי והרוחה
אראה את הפרק. זה לא משנה, אבל תמיד את הורסת, תשמע. לא, אל תשים באמצע החיים. אני לא יכולה להצטלם עם קוקי. למה? זה הזמבור הזאת, הוא לא... כל הכבוד זוהר, כל הכבוד. הגענו בשלום. הגענו בשלום, אנחנו רוצים לספור. זה היה ממש כיף. עייפים. עייפים אך מרוצים. עייפים אך מרוצים. ישבתי ליד איזה אחת, מה זה מפגרת? יש לה איי-קיו יותר נמוך ממה שאחת יותר. אפילו הדלת ירדה. יאללה, הביתה. ביי. אין זוהר, הביתה. אז תיקח לה? את הכאב בשלווה מגע ארוך גובר על המכה רושם בתוך יומן מסע כולנו עשויים אבק של אהבה רושם בתוך יומן מסע מביטים למעלה ונושאים תפילות כשבינתיים שוכחים שהמשמעות לחיות היא לשאול את השאלות ולענות מישהו בא, אל תסתובב כי זה תמיד יכול להיות זה שידליק לך את הלב יפוק את הכאב בשלווה